דווקא זה גאוני שהוא עשה את זה ככה בעיניי. גאוני. גאוני ובוב זה לא באותו משפט. בוב מעל לגאוני. אין, אבל אין עליך גאוני. אנחנו לא קשורים אחד לשני. אני מסכים. כל העסק הזה לא קשור אחד לשני. אבל זה זמני, וזה מעביר את המסר. יש לנו פה בעיה, יש לנו פה ארבעה מסרים שונים שאנחנו מנסים להעביר בכפתור אחד. זמני זה הכי קבוע. אנחנו מדברים מהאתגר בצורה מאוד... או משהו כזה. רק בוא בואי. הבנת אותי? אתה נראה מהצבא, יא פשיסט. נראה מהצבא. לא. כי לא הייתי... זה זמני! יוזר, אתה מייצר איתו איזושהי אמינות. בסדר? יש לי כאילו תקשורת של אתה עושה משהו, קורה משהו. ולא הגיוני שתלחץ על המייקסים ופתאום יהיה קונטקטס. אתה חייב כאילו איכשהו להביא אותו למקום שהוא מצפה להיות בו. עכשיו, לא רואה את הקונטקטס, אני שואל למה אתה שזה מבין בקונטקטס, כי אני כן רוצה לתת להם מקום לביטוי עצמי. יש לנו, בתוך הסטינג. בתוך הסטינג זה יש לי בעיה. תקשיבי, אם אי פעם יוזר ישלח לך מייל לעניין, אני... כל פעם שיוזר שולח לך מייל, אני קונה לך קפה. יאללה. סבבה? משהו לעניין. אז אם זה עדים, אני רוצה את זה ככה. משהו לעניין. יוגורט וזה תקנה לה. יוגורט וזה לג'נדריה. מישהו, אז... לג'נדיה. מה הלך של היוזרים יש לנו לשלוח זה, צריכים לשחק. אני בעד. יאללה, מייצר. בובה פיים. איפה הלוגים של אפל? איך קוראים לזה? סיסטם לוגס? נו? איך קוראים ללוגים? לא יודע. לא יודע, משהו לא. תשמע, אם היה לך את זה, אז היית יכול להראות ספורט. ספורט, ספורט. ספורט. All messages. לוגליסט. אני רוצה להראות את הקרשים, כאילו ספארי בהתחלה הראה לי קרשים, עכשיו כבר לא מראה לי יותר. אני גם לא יכול להעתיק את זה. זה מבין? שאני כיוזרית, הן זונות. אסביר לך למה. הם אומרים לי בואי צ'אט לייב, אבל נענה לך תוך 12 שעות. אז מה הקטע? אבל זה דבר נחמד, זה... מה נחמד זה? שאת שלחת ככה לא עונים לך בכלל. זה בדיוק יושב על אותו מקום. הרבה יותר מזמין לכתוב כך. בסדר. אבל עניין, הפתרון הזה הוא פתרון סוג דלת. לא, לא, אני לא מדבר ככה. כפשרה, זה ברור לכולנו. דווקא אומרים סוג זמן. אני לא משווה יותר, אני רק אומר, יש פה משהו בפורמט. זה בגלל שהיא... דווקא של הצ'אט נראה לי יותר נעים. זה יותר נעים מאימא. מה, אם טוב לא הולכים למכולת, משמעים. שבדרך כלל אומרים סוג זין. ואז אני אומר לו, שזה בגלל שהיא בגלל הרבה יותר טוב מאיתנו, שלא יגיד זין. אני רציתי להגיד סוג זין, ואז אמרתי, רגע, לפני שנייה קיללתי. אני יודע איך חשבת, אני יודע איך עבר לך כל הפלואו בראש. אז אמרתי, פשוט הבנה הרבה יותר טוב מאיתנו, זה הכל. אז איך עבר לפלו בראש? שמעו את ההתלבטות בקולך. אני אביא את כל המשפט שאני אצטרך להעתיק אותו. כי אני לא רוצה שבירת שורות שם. אתה תסתכל על זה ותשבור את השורות כמו שצריך. על הזין שלנו. אתה לא תעשה טייפו. אני מכיר אותך, מספיק את זה לא תעשה. בכוונה אני אעשה טייפו. הבנתי אותך. אני צריך להקליט, כמו זה כאילו. אתה צוחק. מקודם, נורא סיכרתי היום. היו איזה שני משפטים, גנדי תשלח לי, גנדי תשלח לי. אבל אני... לא מדבר, אני לא מדבר. הכל דבר. אוי נו, קוסם. אקוויפ טור. אני עושה פורנו אק. אק פורנו. ביום שאני הצלחתי, אני לא תמיד מה אחוז בזה, אבל ביום הצלחתי להפריד בין רגע של האוכל, זה היה יום גדול. איך עשית את זה? לא, אני לא רעב, בגלל שאני סטרס. אני רעב כי אני איש קרקור טובה. נשמע, אני מבין מה קורה פה. נשמע, אני מרגל כרגע, בואו תוכל. כן, לא אוכל מעצבים. אחרי פעילות מסוימת, אני, כמו שאנשים מעשנים, אני אוהב לאכול, אבל חוץ מזה, אחרי ספורט אני נורא רעב.